בשבוע שבו פרופסור אהרון ברק מתייצב בפטריוטיות להגן על ישראל בהאג, בחרת לזמן לישיבת הקבינט את השר דודי אמסלם שהוביל את המתקפות החריפות ביותר נגדו והחלו בעיצומה של המהפכה המשפטית להינמק בכלא לכל ימי חייו. מה תרומתו של השר אמסלם לדיונים מדיניים ביטחוניים בימים האלה, והאם זימון לקבינט הפך לכיבוד פוליטי? דודי אמסלם הוא משקיף קבוע בקבינט. הציבור לפחות לא שמע על כך שאמסלם הוא משקיף בקבינט. אני גם תוך כדי מנסה לבדוק באתר של משרד ראש הממשלה, אולי אנחנו הכתבים פספסנו, פניתי גם ללשכת ראש הממשלה שיראו לנו הצעת מחליטים שבה אמסלם מונה למשקיף קבוע בישיבות הקבינט. הוא הרבה פעמים שואל שאלות מאוד ענייניות, מאוד מחודדות. מה שקורה בקבינט אמש, אחד הדיונים היותר מכוערים. השרים תקפו את הרמטכ"ל, ראש הממשלה נעמד לצידם של בן גביר, רגב ואמסלם. מכאן לדיון הקבינט הלילי שהפך שוב לתגרה, הפעם בין שר אמסלם לשר גנץ. לפעמים סוג של התבטאות, יש לו דרך של התבטאות, זה לא גורע ממה שאמרתי.